לפני שנתיים בערך, באמצע נהיגה לצפון, איבדתי את זה לגמרי. איבדתי אחיזה במציאות. זה התחיל בהתקף פסיכוטי, והתפתח למרדף משטרתי במהירות של 200 קמ"ש בערך. מטורף. תוך דקות, החיים שלי פשוט התהפכו. אני דור, בן 32, ולא חשבתי שזה סיפור שיכול להיות שלי. מצאתי את עצמי פתאום באשפוז פסיכיאטרי ארוך, מנסה להבין מה אמיתי ומה לא. בהתחלה אני רק שרדתי, אבל כשיצאתי משם, התחלתי לכתוב. לא כדי להוציא ספר, כדי לא לאבד את עצמי. כתבתי על מה שקורה בתוך הראש ברגעים האלו, על הפחדים, על ההתפרקות, על הניסיונות לאסוף בחזרה מחשבה, זהות ואחיזה במציאות. ככה נולד הספר שלי, התהפכות. זה לא רק סיפור על משבר, זה סיפור על הדרך חזרה, על הדרך חזרה לעצמי. אני מעלה אותו עכשיו ב-Headstart, אז אם זה נגע בכם, תיכנסו, תקראו, תרגישו. ואם אתם חושבים שיש לסיפור כזה מקום בעולם, אני יותר מאשמח שתהיו חלק ממנו. תודה.